שלום לכם. נהגו ילדי ישראל בתקופה של זו של השנה להכין שרשראות לכבוד חג הסוכות, ואף אנחנו נשרשר את דברנו עם דבריו של הרב בניה. מה אמר הרב בניה בסרטון הקודם? הרב בניה טען שחג הסוכות בעצם מסיים שתי מערכות של חגים. חגי תשרי, שבהם אנו מסיימים חגים דתיים, כאשר בראש השנה אנו עומדים מול השם, ביום כיפור אנו מבקשים סליחה מהשם, ובסוכות אנו ביחד עם השם באותו הבית. אלו חגי תשרי. המערכת האחרת של החגים אלו שלושת הרגלים. בשלושת הרגלים יש אופי טבעי, כאשר בפסח אנו מתחילים את הקציר, בשבועות אנחנו ממשיכים את המהלך, ואילו בסוכות מסתיימת למעשה עונת האסיף, העונה שאנחנו נמצאים לפני החורף, כאשר אנו אוספים את הפירות האחרונים אל תוך בתינו. בנוסף לכך, בשלושת רגלים יש גם אופי לאומי. בפסח יצאנו ממצרים, בשבועות קיבלנו את התורה, ובסוכות אנו חוגגים את החיים במדבר. הדברים אף מתקשרים, כפי שהרב בניה העיר, למהלך חייו של אדם. בפסח אנו נולדים, בשבועות יש איזושהי התבגרות, בר מצווה, בת מצווה, ואילו בסוכות יש מהלך של הקמת משפחה ונישואים. הטענה של הרב בניה הייתה ששתי המערכות האלו מתמזגות בחג הסוכות, גם החיים הדתיים של העמידה מול השם וגם החיים הטבעיים של התבגרות האדם או העם. אני רוצה לקחת את הדברים ולפתח אותם במבט להיום. והנה, אם אנחנו מסתכלים על העולם החקלאי, על הפן החקלאי, אם בעבר בימות התורה רוב רובם של האנשים למעשה עד הזמן האחרון היו חקלאים, היום פחות מ-2% מהציבור הם חקלאים, ורוב האנשים אינם מסתכלים אל השמיים למטר בכדי להתפרנס. בנוסף לכך, אנו חיים בבתים ממוזגים ומחוממים, ולמעשה בחוץ הטבע פחות נכנס לנו אל החיים. בנוגע לתהליך התבגרות, גם היום, וזה נושא רחב, מי שמסתכל על תהליך ההתבגרות, הדברים מעט יותר שונים מבעבר. רק נציין שאם פעם, כאשר למשל סבא שלי רצה להתחתן, השאלה ששאל אותו סבא רבא שלי, אבא שלו, הייתה האם הוא מסוגל להתפרנס, היום תהליך ההתבגרות גם הוא מעט שונה מהמתואר בתורה, כאשר הדברים אינם תמיד בסדר המתואר. צריך להאריך בזה, אבל נמשיך. בדומה לכך, מבחינת העמידה מול השם, מבחינה דתית, ב-200-300 שנים האחרונות, גם כאן מתקיים שינוי גדול ורחב. אם עד המאה ה-18, לפחות באירופה, הקדוש ברוך הוא היה במרכז, מהמאה ה-18 מתחיל תהליך המודרנה, לפחות באירופה, ומתפשט אחרי זה ברחבי העולם, כאשר משהו אחר במרכז, אם זה האדם במובנים מסוימים, אם זה החברה, אם זה רעיונות אחרים. והנה אנו נמצאים בחג סוכות, כאשר הרעיונות למעשה נמצאים בסוג של משבר. אני חושב שבאמת חג הסוכות קורא לנו לחזור למצב טבעי ולחשוב על הדברים. זאת אומרת, כאשר אנחנו יושבים בחוץ, קצת להרגיש יותר את הטבע, להרגיש יותר את העולם שמסביב מצד אחד, מצד שני להרגיש את הסכך שנמצא מעלינו, שמהווה את או מסמל את הקדוש ברוך הוא שנמצא מעלינו. ואולי חג סוכות, במחשבה קצת הפוכה, יותר מאשר יום כיפור וראש השנה ושאר רגלים שהם חגים שהרעיון שלהם הוא ברור, בחג סוכות נדרשת עבודה מעט יותר מורכבת. ואני מאחל לכולם חג סוכות שמח ורק טוב.